הכל ניצבים כעת לפני שוקת מרוסקת, שבורה, ומסרבים להאמין שלא נראה אותך עוד אופרה. חמק לנו מבין האצבעות. השורשים שלי מתימן, משם עלו הוריי. עם שורשים כאלה לא הולכים לאיבוד אף פעם. בקיץ 1971 הקמתי את סדנת תיאטרון שכונת התקווה, לא רחוק מכאן, וברגע שהיא שרה, פתאום היא השתנתה. היא הייתה כפופה כזו, ופתאום היא עמדה והיא שרה את השיר. הכנסתי אותה לסרט עם הגשש החיוור, והיא שרה את השיר של אפריך. שאויתי תי ודש לחייך, בתקווה שתבין את אפריך. אז אני פריך מקיר אל קיר, מיסטר דנצינגר, ברור? הלכתי לאבא שלי, אמרתי לו, אבא, מה זה פריך? אז הוא אומר לי, פרגית. תרנגולת לצעירה, אז אמרתי, אז אני בסדר גמור, מרגישה עם זה מצוין. The performing artist, interpreté par אופרה חזה. לא רוצה לחזור לשם. באמת? בעקבות ההצלחה באירוויזיון, אופרה חוזרת לארץ והיא כבר... בני המשפחה של אופרה חזה אומרים הערב כי מצבה מוסיף להיות קשה אבל יציב, והיא עדיין מחוברת למכשירי הנשמה. עד לשעה הזאת יש חרושת שמועות מסביב למחלתה. מדובר בשמועות מרושעות וחסרות בסיס. או שזה משפעת. היא פתחה את העיניים, אופרה חזה. אמרתי שהמצב שלה התדרדר. במרכז רפואי על שם שיבא מודיעים בצער רב ובכאב על פטירתה בטרם עד של אופרה חזה אשכנזי ז"ל. הצלילים היחידים שנשמעו כאן היום היו קולות הבכי והכאב. אלפים רבים ליוו היום את אופרה חזה במסע הלוויה. אני כל יום הייתי אצלה, גם בבית חולים ישבתי בחוץ, התפללתי בשבילה, וגם בבית התפללתי עוד ועוד על שמה. מותק, היא מותק. היא נשמה טובה. נשמה טובה. שתי הבנות שלי ממש היו מחכות אותה, ותשאיר תפילה. ומה שראה את השיר הזה, היינו ממש גיל דמעות.